ויוסף עוד דוד את כל בחור בישראל 30,000. ויקום וילך דוד וכל העם אשר איתו מבעלי יהודה להעלות משם את ארון האלוהים אשר נקרא שם שם אדוני צבאות, יושב הקרובים עליו, וירכיבו את ארון האלוהים אל עגלה חדשה, ויסאוהו מבית אבי נדב אשר בגבעה, ועוזה ואחיו בני אבי נדב נוהרים, את העגלה החדשה ויסאוהו מבית אבי נדב אשר בגבעה עם ארון האלוהים ואחיו הולך לפני הארון ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני אדוני בכל עצי וראשים ובכינורות ובנבלים, ובתופים, ובמנענעים, ובצלצלים. ויבואו עד גורן נכון, וישלח עוזה אל ארון האלוהים, ויוחז בו, וישמטו הבקר, ויחרף אדוני בעוזה, ויקהו שם האלוהים על השל, וימות שם עם ארון האלוהים, וייחר לדוד על אשר פרץ אדוני פרץ בעוזה, ויקרא למקום ההוא פרץ עוזה, עד היום הזה וירא דוד את אדוני ביום ההוא ויאמר איך יבוא אלי ארון אדוני ולא אבא דוד להסיר אליו את ארון אדוני על עיר דוד ויתהו דוד בית עובד אדום הגיטי וישב ארון אדוני בית עובד אדום הגיטי 3 חודשים ויברך אדוני את עובד אדום ואת כל ביתו ויוגד למלך דוד למור ברך אדוני את בית עובד אדום ואת כל אשר לו בעבור ארון האלוהים וילך דוד ויעל את ארון האלוהים מבית עובד אדום עיר דוד בשמחה והיא כי צעדו נושאי ארון אדוני 6 צעדים ויזבח שור אומרי בדוד מחרקר בכל עוז לפני אדוני ודוד חגור אפוד בד ודוד וכל בית ישראל מעלים את ארון אדוני בתרועה ובקול שופר והיה ארון אדוני בעיר דוד ומיכל בת שאול נשקפה ועד החלון ותרא את המלך דוד מפזז ומחרקר לפני אדוני ותיבז לו בלבה ויביאו את ארון אדוני
ויצירו אותו במקומו בתוך האוהל אשר נטלו דוד, ויעל דוד עולות לפני אדוני ושלמים. ויחל דוד מהעלות העולה והשלמים, ויברך את העם בשם אדוני צבאות, ויחלק לכל העם, לכל המון ישראל, למאיש ועד אישה, לאיש חלת לחם אחת, ואשפר אחד, ואשישה אחת, וילך כל העם איש לביתו. גואלנו, אדוני צבאות, שמו קדוש ישראל.